מפקח דיירים זה איזשהו גוף מטעמך, כבעל דירה, גוף הנדסי מטעמך, שמלווה את הפרויקט מתחילתו ועד סופו. היום כל פרויקט התחדשות עירונית, או תמ"א 38 שיוצא לדרך, תמ"א 38 פינוי-בינוי, מחייב בעצם מינוי של כמה גופים שיגנו על בעלי הנכסים. בעלי הנכסים זה בעצם בעלי הדירות הקיימות בתוך הפרויקט. אתה כבעל דירה בתוך הפרויקט, הכוח אצלך. לפני שאתה בוחר יזם, אתה בעצם מגדיר כמה תנאי סף שבלעדיהם אתה לא יוצא לפרויקט הזה. אחד מהתנאי סף האלה הוא מינוי של מפקח דיירים. עכשיו, המטרה של המפקח היא כפולה. א', למקסם את התמורות שלך, של הדירות שלך ושל השטחים הציבוריים בפן ההנדסי של הפרויקט. זאת אומרת, לבוא ולהגדיל את שווי הנכסים מבחינת המערכות, מיזוג, חשמל, אינסטלציה, מטבחים, וככה בעצם להגדיל ממש את שווי הנכס שלך אפילו במאות אלפי שקלים, זה כובע אחד. ובכובע השני, בעצם לבוא ולפקח על הפרויקט ברמה ההנדסית שלו. קבלן עולה על הקרקע, אנחנו עולים יחד איתו, ובעצם מפקחים על עבודות הביצוע תכלס בשטח. השירותים שאנחנו נותנים הם בעצם מתחילת הפרויקט, משלבי התכנון, דרך שלבי הביצוע, ואחרי זה מלווים בעצם גם במסירה ובשנת הבדק.